מה הייתה השאלה? בדיוק מה שאנחנו רואים פה. איך זה שרשי, רשי בא לפשוטו של מקרא, נכון? רשי בא לפרש פשט. איך זה שרשי לפעמים מדלג על הפשט, אומר את הדרש, ואחר כך אומר את הפשט. נכון? רוצים דוגמה? הנה פה מה שקראתי כרגע. ויקום השדה, מה שאומר קודם כל את הדרש, אחר כך אומר הוא פשוטו. אז מה אתה רוצה? אז ממה נפשך? תגיד, אם אתה רוצה, אז תגיד את הפשט, אחרי תגיד את הדרש. למה אתה מקדים את הדרש? כי זה הפשט. אם זה הפשט, כמו שאני חשבתי לומר, אתה שוב פעם... למה אתה לא אומר את הדרש? אז למה אתה אומר לי הוא פשוטו? וכבר אנחנו יודעים שהפשט זה לפשוט. יפה. מה זה לפשוט? לפשוט את הפשט, לגלות את ה... לפשוט, כמו שרבי חיים ויטל אומר, הפשט נקרא פשט, כי הוא אומר לך, פשוט אותי. סלק את, את הבגדים. חיצוני. תראה את הפנימיות. נכון? בגלל שם. אז הוא מביא לי פה בשם הרב וולדה. הכלל הוא אומר, וזה מהכללים ברש"י, שאם רש"י מוציא את הדרש, מביא את הדרש לפני הפשט, הרי שרש"י לומד שאומנם הפשט הוא ההסבר בפסוק, אך המדרש הוא שיש כאן בעומק הפשט רמז כלשהו. במילים אחרות, יש פשט, והמדרש הוא עומק הפשט. אז רש"י מביא את המדרש כמו פשט, כמו שאמרת. אבל עכשיו, אז, מה הוא אומר? אז אם כן, אז הוא חייב היום להביא את הפשט. כי יש עומק הפשט ויש פשט. אבל עדיין שתי שאלות יש לי. אז אבל עומק, מה זה עומק הדרש? לא, עומק אתה נותן הפשט. מילה אחרת לדרש. מה זה עומק הפשט? שומעים מה הוא שואל? שואל נפלא. לא, אבל לא. הוא אומר, רגע תן להסביר, רגע תן להסביר מה הוא אומר. זה מדרש או עומק פשט? יש מושג שנקרא עומק פשט? לא. כי עכשיו שאני אסביר לך את הפשט, אתה תבין את העומק של הפשט. אבל אני רוצה להתחיל איתך מהפשט, מהעומק של הפשט. למה? מהדרש. לא שאלה אחת, למה? כי זה מה שמכוון אותי בעצם. אם הייתי אומר רק את הפשט, הייתי מפספס את זה. למה? תגיד את הפשט, תגיד את עומק הפשט. להגיד לך שזה עומק הפשט, ואז אני אגיד לך את הפשט, ואז תבין איך ההשתלשלות לעומק הפשט. אני רוצה לחזור רגע לקושיה של תומר. וזה מה, את הקושיה שלי, אולי מה שאתה מתרץ זה התירוץ, אבל הקושיה שלו קודם כל. הוא מתרץ ואומר, הוא מקשה ואומר, אומר, אני לא מבין מה קורה פה. הרי כל התורה זה פרדס, נכון? נכון. אז מה אתה מחדש לי בזה שאתה אומר לי שהדרש הוא עומק הפשט? הדרש תמיד הוא עומק הפשט. נכון. דרוש דרש, נכון? אז מה אתה אומר לי? לא, זה עומק הפשט. אז אולי הכוונה ככה, שבאמת בדרך כלל עומק הפשט, הדרש, בדרך כלל הדרש, הוא לא תמיד נראה קשור לפשט. הוא יוצא מתוכו, אבל אנחנו לא רואים על פניו את הקשר. איך הקשר? כן. אבל כשרש"י מביא את עומק הפשט לפני הדרש, לפני הפשט, אתה רואה את הקשר. ואז לכן רש"י רצה שתבין שעומק הפשט הוא ממש עומק הפשט. זה מתחיל איתך בסוף בשביל העומק. ולכן הוא מביא לך את זה מהסוף. אבל עדיין ליבי מגמגם לי. תסתכל איך זה עובד לפי הדוגמה שלך. נראה שהקושיה יותר חזקה. עכשיו בוא נראה את הדוגמה פה. בדיוק. הנה זו הדוגמה. ויקום השדה, זה מסתדר נפלא עם מה שלמדנו בזוהר. שהזוהר מה אומר? אדוני, אתה זכית לראות את המערה, אתה זכית להריח ריח גן עדן, זה שלך. דרך אגב, בענייני זיווגים ושידוכים, זה קלאסה שבקלאסה. אתה רואה בן אדם, אתה אומר, זה מה מצב לה בזאת? זאת מה מצאה בו בזה? אתה לא מבין. למה? כי הוא ראה. והיא ראתה. והיא ראתה.
בסוף הפרשה הזאת מופיע תיאור מדהים של ההיכרות של יצחק עם רבקה. הוא מדהים. למה? כי אתה רואה, תסתכלו. דבר שמו יורד עלינו גשם. תסתכלו דבר פלא. ותקום רבקה ונערותיה ותרכבנה על הגמלים ותלכנה אחרי האיש. ויקח העבד את רבקה וילך. ויצחק בא מבו באר לחי רועי, והוא יושב בארץ הנגב. ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, וישא עיניו וירא והנה הגמלים באים. התורה מתארת שהוא נשא את עיניו. זאת אומרת, במצב רגיל, יצחק בכלל לא נושא את עיניו. מה יש לו לנושא את עיניו? הוא נושא עיניו ורואה מה? גמלים באים, נכון? ותישא רבקה את עיניה, ותראה את יצחק ותיפול מעל הגמל. הוא נושא את עיניו ראשון. היא נושאת את עיניה, רואה את יצחק ונופלת מעל הגמל. היא עדיין לא יודעת שזה יצחק. כי מיד מה כתוב? ותאמר אל העבד, מי האיש על הזה הולך בשדה לקראתנו? ויאמר העבד, הוא אדוני. ותיקח הצעיף ותתכס. תגיד מה, רבקה, כל הדרך מחרן עד לבאר שבע, כל הדרך אמרה לאליעזר, תגיד לי, מי זה, מי זה, מי זה? זה פעם ראשונה שהיא שאלה בחיים שלה, מי האיש הזה הולך לקראתנו? בטח, כי היא ראתה והוא נביא נפלה. אז הוא ראה, היא ראתה, ויספר העבד ליצחק כל הדברים האלה אשר עשה, ויביאה יצחק אוהל השרה אמו, ויקח את רבקה ותילו לאישה, ויהווה וינחם יצחק אחרי אמו. אז מה אתה רואה? יצחק רואה את שלו, רבקה רואה את שלה. מישהו אחר יכול לראות את רבקה? אף אחד. אף אחד לא יכולה לראות את רבקה. ואף אחת לא הייתה יכולה לראות את יצחק. אף אחת. תזכרו שלבן ובתואל אומרים לרבקה, הם רוצים לעכב אותה שם. אז הם אומרים לה, אמרו למה זה עג'בם, למה יש לו הרבה כסף זה? שישב, נאכל אותו קודם כל, אחרי זה נראה, תלך, לא תלך. אה? כן, ודאי. אז הם אומרים לה, את הלכי עם האיש הזה? מה אומרת? אני אלך, אלך. מה שנקרא ביידיש, רס בן ענקום, אלך. יידיש מדוברת. יש רב צדוק שאומר, איזה חזק, עכשיו כל כך ברור למה נפסקה לה, רק הבא יש לו איש שלא מדעת, לא הרי יאוש. מדעת. עד שזה לא יהיה מדעת, אז הוא מנתק את הקשר הזה. אף לבפל. לא, צריך להבין את רבה עכשיו. כן. מה הכוונה? שהרב צדוק אומר שרכוש שלך, זה שלך. עכשיו אם אני אזכה, הגמרא אומרת שם על איזה מורה שלמד כמה הלכות ממקלו של רבי מאיר. מקלו. איך למדת הלכות ממקלו? אנשים יחפשו פה כל מיני פשטים, אבל אני אומר לכם, הפשט הוא הפשט, הוא הפשט הפשוט. אדם, לי יש למשל מקל של רבי יצחק בן ואליד עליו השלום. בן דוד שלי, בן דודה שלי, נשוי לנינה שלו. והם מחזיקים בבית שלהם את המקל שלו. והמקל הזה עובר בי בכל מקום. סגולה, תחזיק את המקל. שרבי יצחק בן ואליד היה מגדולי הדור במרוקו לפני 80 שנה, 100 שנה. בסוארה שם, אני חושב. על כל פנים, מה המקל שלך? אם אתה תלבש את הג'לביה,
של רבי מאיר בעל הנס. אתה הרי תתעדה באותו רגע. סיפור על התפילין שלו. תפילין, של אור החיים הקדוש, הסיפור ידוע. מה עושה? מה הסיפור? שאור החיים הקדוש, שנפטר מן העולם, אשתו בכתה, לא השאירה כלום. אמר לה, אל תדאגי, התפילין שלי, יבוא איזה מישהו, זה שווה הרבה כסף, הרבה ירצו לקנות את זה. הוא אמר לה כמה, הוא אמר לה באיזה סכום למכור את זה. ואז הוא מכרה, היא מכרה את התפילין האלה לאיזה מישהו. השאיר צוואה ש... והוא, לא, הוא כנראה הרי, אמר, אם אתה פעם תדבר, תערער בזה חול, הלך על ה... ואז פתחו את התפילין ולא היה אותיות. פרחו האותיות. למה? כי אתה מתעסק עם תפילין של אור החיים הקדוש ואתה תפוך. הוא אומר, היה לו דבקות מטורפת בתפילות. בזכות התפילין. זה תפילין של אור החיים הקדוש. כבוד הרב. אז אתה רואה שהנפש שלך, הבחינה הרוחנית שלך, משפיעה על הרכוש שלך. חז"ל אומרים, קוראים לרכוש דמים. וחז"ל אומרים שמי שגוזל, הוא גוזל דמים. כי הרכוש של הבן אדם זה חלק מהנפש שלו ממש. ורב צדוק הכהן מלובלין אומר שאם אדם קונה דבר של מישהו, יקנה דבר של מישהו טוב. אנרגיה טובה. אתה קונה אוטו, אל תקנה אוטו מחלל שבת. תשתדל. אם יש בזה רווח גדול, אני יודע מה. אבל סתם ככה, תעדיף אוטו של שומר שבת. למה? האוטו הזה, מהיום בשנה לא, לא נעשתה בו עבירה. תגיד, כולה זה אוטו, זה פח. זה סקאי. The sky is blue, יעני. אבל זה לא נכון. הקירות יעד. אבל הוא נברא, הוא חלק של הבריאה. בדיוק. ויש, למדנו ברבנו ארי, שיש נפש הדומם. מה זה נפש הדומם? כל דומם, יש בו נפש, נכון? מה זאת אומרת? יש נפש הדומם, נפש הצומח, נפש החי, נפש המדבר, ונפש השתבח שמו, שזכינו להיות מעם ישראל. גדי! אז מה זה נפש הדומם? יש פה בחינה רוחנית. עכשיו אם היא שלך, אז אתה הבעלים שלה. זה מפחיד, אבל זה כמו שאתה הבעלים של אשתך. זה שלך. אז כל המהות שלך, איפה היא פה? היא פה בדבר הזה שהוא שלך. דבר שהוא הפקר, אין לו בעלות. אתה תבוא, תיקח אותו, ועכשיו יהיה בעלות. תשפיע את הנפש. יש מחלוקת רבה ואביי, הזכיר לי רבי חיים, לגבי ייאוש שלא מדעת. פירוש ככה, אתה הלכת בדרך, נפל לך דבר קטן, בוא נגיד שלא נפתור. עת. עכשיו אתה לא ידעת עוד שנפל לך. אני הלכתי אחריך, הרמתי את העת. זה הפקר מבחינתך. אז אני אומר, רגע, הבן אדם הזה ודאי עתיד להתייאש. כשהוא יבוא, ייגע בכיס, יגיד, וואי, לחסרון כיס. הלך העת. באותו רגע הוא התייאש. ייאוש מנתק את הקשר בינך לבין הדבר. נכון? עכשיו, תגיד, צריך שבפועל יהיה ייאוש כשאני הרמתי את העת, או בלאו הכי זה יהיה. מחלוקת רבה ואביי. יש שש מקומות בש"ס שהלכה כאביי. יעלקה גם. יוד, עין, למד, קוף, ג' מ'. היוד זה ייאוש שלא מדעת. וההלכה כאביי. אביי אומר, לא חביבי, צריך שיהיה קודם כל הייאוש, אחרי זה תוכל להרים. שיקדם הייאוש לזכייה שלך בהפקר. ואם לא, לא גזלת, אבל אתה מחויב בשבת אבדה. אתה מחויב בשבת אבדה. אבל מתי שהוא התייאש, אז זה משנה. אני רואה עכשיו משהו. אתה רוצה להגיד לך משהו? רגע, אני חייב להסליף את הדיבור שלך, רגע. אומר רבי חיים, על סמך, על פשט הדברים האלה. אומר, תראה איזה יופי, עכשיו הכל מובן. למה ייאוש שלא מדעת? כי דעת, מה אמרנו הרבה פעמים פה? זה חיבור. והאדם ידע את חווה אשתו. ידיעה. זה החיבור הכי המוחלט. אמרו אלה, בוא נוציא לנו את האלה. דעת ודעת. את המלאכים ונדעים. כן. נדעים?
אז עכשיו, אומר אביי, אם יש ייאוש לא מדעת, אז זה תרתי דסתרי. אין כאן ניתוק. אין כאן ניתוק של הבעלות. אז זה עתיד לבוא בלאו הכי. לא אכפת לי. כרגע בפועל זה מחובר, יש זיקה, זיקה ברורה בין החפץ לבין הבעלים שלו. עוד לא תיאש ממנו, צועק, זה עוד שלו. זה אני כן. שלו, אני שלו, אני שלו. אתה בא מרים אותו, אומר, מה שלא מבלבל את המוח? אתה שומע אותו צועק, אני שלו. שתו, זה שלי. לא, אביי אומר, זה שלו. והלכה כאביי. בגלל זה אברהם מתעקש לשלם. אתה רוצה לשמוע דבר מדהים? הגמרא שם אומרת ככה. כולי אלמא לא פליגי בדבר שיש. נכון? כולי אלמא לא פליגי בדבר שיש. לא מתייאש. למה? אומרת הגמרא ככה. ואף על גב דשמין את דמיה יש לבסוף. אפילו שאני בסוף שומע אותו שהוא מתייאש. צועק. ממר אמר, סימנה אית לי בגבי, לא מתייאש. יאיב נה סימנה ושקיל נה לה, נכון? כן. עכשיו תשמע, זה מדהים. זה, לא, זה פלא עצום, כי כולם רצים על הקטע שכולם חושבים את המחלוקת. פה לא חולקים. רשי ותוספות, שתי חבר, שיטות שונות. תסתכלו עליו טוב ותקשיבו טוב, כך נראה בן תורה. לא, בהקשר למה שאנחנו אומרים. כן, כן, בהקשר גם זה בהקשר. אני... הכל בהקשר. תשמע רגע, רשי אומר ככה. תביא לי בירה, כך נראה לא בן תורה. הגמרא אומרת שכשהוא הרים את החפץ המוצא בדבר שיש בו סימן, אז באיסור עתה לידי. אז רשי כותב שמה, זה דבר שאינו עשוי להתייאשו. רשי כותב, החפץ, הוא לא עשוי שיתייאשו ממנו. כי יש לך בעלות עליו. יש לך בעלות עליו. עכשיו תשמע איזה מדהים. תוספות בדיבור המתחיל... שימו לב, תוספות. אתם אוחזים ראש או לא? לא, רגע, שנייה. תקשיב, רק לה... עבור איתן את כל השאלה. רעש, מטרנית, בהכל יהיה פה. די, נו, שנייה. תוספות אומרים. תוספות משמיט את המילים, הגמרא כותבת, דלחיידא דנפל מיניה, כן? ואף על גדה שמיניה, דלחיידא דנפל מיניה. רק אז הוא אומר כאילו, סימן הייתי בגבי. אז תוספות כותב ככה, דלחי נפל מיניה, תוספות משמיט המילה ידע. אז הסברנו, זה היה, תשמע, זה משהו מדהים. לפי רש"י יש מציאות כזאת, החפץ נופל, הבן אדם מגלה עכשיו את החיסרון, הוא לא מתייאש. טייק שדר. לא, הוא לא מתייאש, הוא מגבל. אומר סימן היית לי בגבי, בסוף כשהוא לא מוצא, אז הוא מתייאש, ועל זה הגמרא אומרת, אף על גב דשמעין את דמיה יש לבסוף, זה לא אבי ייאוש, זה לא נחשב ייאוש. תוספות אומר לא. תוספות אומר, דלכי נפל מיניה לא ידע. כשזה נפל ממנו, הוא באמת לא ידע. ברגע הראשון שהוא תפס שזה נפל ממנו... זה נחשב ייאוש. קייטק סדיר, לא? עכשיו הוא מרביץ לעצמו, זה תלוי לשלם. הוא מתייאש! והוא מתייאש ברגע הנפילה. עכשיו, מה אתה רוצה? אם הוא התייאש ברגע הידיעה, זה נקרא ייאוש האמיתי, אומר תוספות, אקראי באלמו. ואף על גב דהשת מי יש, הוא כותב במילים האלה, ואף על גב דהשת מי יש, השת מה זה? השת זה לא לבסוף, השת זה עכשיו בזמן הידיעה. אקראי באלמו. לא נחשב. זה אקראי, זה פליטת פה, זה לא יצא לו... באמת הוא לא מיואש. באמת הוא לא מיואש. אז אחרי זה הוא יגיד, אם... הוא אומר, אבל לכתחילה, לא מייאש. מה זה לכתחילה לא מייאש? אם היית שואל אותו לפני כן, תגיד לי, אם יפול לך חפץ הזה, אתה תתייאש ממנו? מה פתאום הוא יגיד לך? יש לי סימן, זה שלי, אני לא אתייאש. אז עכשיו התייאשת, לא, זה פליטת פה. אבל יוצא שגם לרש"י וגם לתוספות יש חיבור. החקירה שיש לשאול פה, האם מה שהוא מרביץ לעצמו זה כאילו הוא אמר? לא, זה הייאוש ודאי, אבל זה לא נחשב. אבל בין לרש"י ובין לתוספות יש חיבור בין החפץ לבין הבעלים. לרש"י זה מצד החפץ ולתוספות זה מצד הבעלים. אבל שניהם בסופו של דבר מגיעים לאותה תוצאה, גם רש"י וגם תוספות. הם מגיעים לאותה תוצאה. זה מחלוקת ביניהם, איפה מרכז הכובד. האם בגלל החפץ אתה לא מתייאש? או בגלל הבעלים אתה לא מתייאש? בסופו של דבר, אדם הולך בעולם, רואה בית, אומר זה הבית שלי, רואה אישה, אומר זאת אשתי, רואה אוטו, אומר זה האוטו שלי, איפה האוטו שלי? לא מצאתי אותו. מצאת? אני שונא... לא יודעת, היה לי? עוד לא התייאש, הבעלים שלו. מעשה שהיה לפני 15 שנה,
הסתובבתי עם בבר אוחיון, עליו השלום. הוא היה מתווך מומחה. הראיתי לו בית קומת קרקע בצנדר המורחבת, אני הייתי גר קומה שלישית. אמרתי לו, אתה רואה את הבית קומת קרקע הזה? אני קונה אותו. הוא אומר לי, דורון, אל תעשה את זה. אמרתי לו, למה? הוא אומר, בית על הפנים, מה אתה קונה? אמרתי לו, קלה נבואת חמץ. קנית את הבית. איזה בית? בית, בית. למה? כי אני ראיתי אותו, הוא לא ראה, הוא מדבר, זה המקצוע שלו, הוא לא ראה. מה שצריך לראות רואים, לא רואים, השם לא נותן לך לראות, לא רואה. איך אומר אברהם אבינו, זה שקנה ממך את הבית, לא היה הבית שלו? וואי וואי, זה בכלל פלא, שהשם ישלח לו רפואה שלמה. בועז, פנחסוב, בן חווה, שקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה. אמן. כאילו תקוע בניו יורק, בלי הכבד שלו גמור, השם ישמור.